הנתינה היא דבר שהיא נותנת לך יותר מאשר אתה נותן לבן אדם. לפעמים אנחנו חושבים שאנחנו עושים לו טובה. לא, אנחנו לא עושים לו טובה. אנחנו עושים טובה לעצמנו. הרבה אנשים רוצים לדעת מה הסוד לאריכות ימים, לחיים טובים, לאושר, לשמחה. את יכולה לתת כמה טיפים שהם ילמדו מהם? קודם כל להיות שמח. להיות מבסוט ממה שיש, מאושר ממה שיש. לא להסתכל מה שאין ולהתלונן כל הזמן. ומה שחשוב זה גם מבחינה בריאותית, לאכול נכון, לעשות ספורט, להתנדב, לטייל, להיפגש עם חברות, לא לצפות כל היום בטלוויזיה, כמו שהרבה מאוד אנשים עושים את זה. אז אמרנו שאת בת 84, אבל את האמת, איך את מרגישה עכשיו? אני מרגישה טוב. אני מנתקה את הבית כמעט לבד. אני עובדת בגינה כמעט כל יום. אני הולכת לפעמים ברגל. אני הולכת לבריכה יום-יום. אני מארחת את הילדים. נפגשתי עם חברה. גם אני נחה בצהריים. ואני לא כל הזמן בוהה בטלוויזיה, זה הדבר הכי חשוב. אני הולכת ללמוד פעם בשבוע אנגלית. וזה שאני מתנדבת, אני נהנית. אני הולכת לנשים, אני כבר מלווה אישה 15 שנה. ואני מלווה עוד אישה אחת שהיא כבר בת 94, והיא יותר בריאה ממנה. וכן, איפה שאפשר לעזור. הנתינה היא דבר שהיא נותנת לך יותר מאשר אתה נותן לבן אדם. לפעמים אנחנו חושבים שאנחנו עושים לו טובה. לא, אנחנו לא עושים לו טובה. אנחנו עושים טובה לעצמנו. לכן נורא חשוב לתת ולתת מכל הלב ולעשות את זה בשמחה. אתה פשוט מבריר את עצמך למעשה. וזה מה שחשוב. ולא לצפות לקבל. אף פעם לא. אדרבה, רק לתת ולתת. ואתה כבר מקבל מהיקום, אתה מקבל מאנשים, אנשים מכירים אותך, אנשים מעריכים אותך. עד היום גם אמי, זיכרונה לברכה, הייתה כזאת. היא הייתה כל הזמן עוזרת ונותנת, ואפילו ממה שלא היה לה, היא הייתה נותנת לאנשים. זה דבר שהוא מדהים. ואני חושבת שלמדתי ממנה המון. אז אנחנו רוצים קודם כל לאחל לך, כל המשפחה, וכל מי שרואה אותך, המון מזל טוב, בריאות, אושר, כושר, ושתהיי איתנו לפחות עוד 40 שנה, ושיהיה לנו את האנרגיות שלך, ואת החיוביות שלך, ומה שאת מראה לנו ומלמדת אותנו, וגרמת לנו בעצם להבין בכל החיים האלו, שאנחנו באמת יכולים לחיות, ולהיות מאושרים, ולעזור לאחרים, כי אני חושב שכולנו, הילדים שלך, יש לנו איזושהי גישה לעזרה ולסייע לאחרים. כל ילד בחר לו במקצוע טיפולי למעשה, מהגדול עד הקטן. בדיוק, ואת הכוונת אותנו, את הראית לנו את הדרך, את אמרת לנו שזה העזרה לזולת, גם אם זה לכל בן אדם, לא משנה מה המצב שלו, אפילו משהו קטן שאנחנו נוכל לעזור לו, זה יעשה בשבילו דברים מאוד מאוד גדולים. אז סימה, תודה רבה לך, והמון מזל טוב. ותביא חיבוק.